איוב, פרק ל"ה. ויען אליהו ויאמר, הזאת חשבת למשפט? אמרת, צדקי מאל, כי תאמר, מה יסכון לך, מה אועיל מחטאתי? אני אשיבך מילין, ואת רעך עמך. הבית שמיים וראה, ושור שחקים גבהו ממכה. אם חטאת, מה תפעל בו? ורבו פשעיך, מה תעשה לו? אם צדקת, מה תיתן לו? או מה מידך ייקח? לאיש כמוך רשעיך, ולבן אדם צדקתך. מרוב עשוקים יזעיקו, ישבעו מזרוע רבים. ולא אמר, איה אלוה עושי, נותן זמירות בלילה, מלפנו מבהמות ארץ, ומעוף השמיים יחכמנו. שם יצעקו ולא יענה, מפני גאון רעים. אך שב לא ישמע אל, ושדי לא ישורנה. אף כי תאמר, לא תשורנו, דין לפניו, ותחולל לו. ועתה, כי אין פקד אפו, ולא ידע בפש מאוד. ואיוב הבל יפצה פיהו, בבלי דעת מילין יחביר.